שלום חברים, והיום אנחנו משחקים את אתגר סוכריה רעילה. תראו כמה גומי יש לנו כאן, אתם רואים? אז מי שלא יודע מה זה אתגר סוכריה רעילה, אחד בוחר משהו ואז מסתובב, ואז אחד בוחר משהו ואז מסתובב. אנחנו נעלה לכם. אנחנו נעלה לכם, מתחילים שמסתובבים. זה הרעש שלי, תראו איזה רעש. אוקיי, שירה, סטופ. לא. זה של חבר. יאללה. עין, ניצל. זה הרעיל? לא. מה זה לא עליי וכן עליי? די. תורך. ניצל. ניצל. לא ביי. ניצל. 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 רעיל! רעיל! ניצחתי, עושים עוד סיבוב.